מה גורם לאדם לקום בוקר אחד, לעזוב הכל ולצאת לחופשה יוקרתית של יומיים במלונות דן? תגיד, מה עבר לך בראש? תשמע, ראיתי שבתוכנית המסלולים של ישראכרט יש 50% הנחה הלילה שני במגוון ממלונות הרשת. לא שלטתי בעצמי. אתה יכול לסכם לי את החוויה הזאת במילה אחת? במילה אחת? קלאסה. למילים? נו, אתה בשידור. תכלס, אין על ישראכרט.